טוב, אז נעים מאוד. אני שרון חלבני ואני מובילה את האמפלויר ברנדינג כאן בקייטו נטוורקס. ראות וקרן ביקשו ממני להסביר לכם מה זה קייטו ומה אנחנו בדיוק עושים כאן, וגם נתנו לי 6 דקות בשביל זה, אז אני אשתדל לעשות את זה קצר וקולע וגם מעניין. אז בואו נתחיל. אז קייטו נטוורקס הוקמה על ידי שלמה קרמר וגור שץ, שהשמות שלהם מזוהים עם תעשיית הסייבר ועם הקמה של חברות אנטרפרייז צומחות. רק בשביל לסבר את האוזן, שלמה וגור הקימו 3 מהחברות המוכרות ביותר בתחום הסייבר, צ'קפוינט, אימפרווה ואינקפסולה. אנחנו גייסנו למעלה מחצי מיליארד דולר, בהערכת שווי של 2.5 מיליארד, וב-2022 הכרזנו על זה שחצינו את קו ה-100 מיליון דולר הכנסות שנתיות חוזרות, אז עכשיו אנחנו גם יוניקורן וגם קנטאו. אז מה קייטו עושה? קייטו נטוורקס היא פלטפורמה בענן שמספקת את כל צרכי הרשת הארגונית והבטחת המידע, ואני אסביר. אנחנו לוקחים אל הענן שירותים של תשתיות רשת והבטחת מידע, שעד היום היו נמצאים כקופסאות אצל הארגונים, כמו למשל firewall, remote access, SD-WAN. עד היום חברות היו צורכים אותם כקופסאות או שירותים נפרדים שצריך לחבר אחד עם השני, ואנחנו בקייטו מציעים אותם ללקוחות שלנו כשירות ענן שזמין גלובלית מכל מקום בעולם. עכשיו, חשוב לי להדגיש, אנחנו לא עובדים עם כל החברות שמופיעות כאן, ואנחנו לא מרקט פלייס, אלא מחליפים אותן ומפתחים הכל אין-האוס. אני אסביר על האסטרטגיה שלנו בפשטות, ואשווה אותה לשתיים מהמהפכות הגדולות שקרו בעולם. Cloudification ו-Convergence. הדוגמה המושלמת ל-Cloudification היא נטפליקס. נטפליקס לקחו את הביזנס של בלוקבאסטר, שזה להשכיר סרטים ולצפות בהם בבית, והפכו אותו לשירות ענן. בשביל לעשות את זה, הם התעלמו מהיסטוריה צריכת הוידאו שהייתה קיימת לפניהם ובנו את התוכנה שלהם מאפס על בסיס הוויז'ן של איך שהם חושבים שהעולם צריך להיראות. אנחנו בקייטו עושים את אותו הדבר בהיבט של קלאודיפיקיישן. ולפני 8 שנים כשהקמנו את החברה, התעלמנו כמעט לחלוטין מהעולם הישן, מתוך הבנה שאנחנו יודעים טוב יותר איך הדברים צריכים להיראות ולעשות, ואני פותחת סוגריים ומזכירה לכם מי המייסדים שלנו. והיום כל השוק מבין שזאת הדרך הנכונה. וכל המתחרות הענקיות של קייטו, כמו סיסקו ופאלו אלטו נטוורקס ואחרות, מנסות לגרום למוצרים שלהם להתנהג כמו השירות של קייטו. היבט שני זה קונברג'נס. בדרך שלנו לקחת את הכל לענן, אנחנו מחברים המון מוצרים והופכים אותם לשירות אחד. הדוגמה המקבילה מעולמות הקונסיומר היא הסמארטפון. לפני הסמארטפון הסתובבנו עם תיק גב ובו טלפון, מצלמה, נגן מדיה, ארנק ואפילו דף ועט. שום דבר לא עבד ביחד. והיום הכל מוצר אחד. אבל אם תחשבו על זה, זאת מהפכה גדולה לא רק בגלל שיש מוצר אחד שמכיל את כל האפשרויות, אלא גם בגלל חוויית המשתמש, שהיא קלה, אינטואיטיבית ואחידה. זאת אומרת שלא צריך הכשרה נפרדת או התמחות נפרדת לכל מוצר בנפרד. אז אנחנו בקייטו עושים את השילוב הזה של קונברג'נס וקלאודיפיקיישן, ובפועל זה אומר שיש כאן המון סטארט-אפים קטנים שעובדים בקצב מהיר מאוד ומפתחים ולא מפתחים מוצרים נפרדים, אלא קומפוננטות שמתחברות לדבר שהוא גדול מסך על הקו. אז זה מה שקייטו עושה. קייטו היא פלטפורמה בענן שמספקת את כל צרכי הרשת הארגונית והבטחת המידע. המונח המקצועי זה SASE. עכשיו, יכול להיות ששאלתם את עצמכם איך זה יכול להיות שקייטו ממשיכה לצמוח ולגדול בזמן שכל המשק כבר עמוק עמוק בתוך המשבר, אז טוב ששאלתם. בשביל זה הוספתי ציטוט של חברת המחקר גרטנר, ואתם יכולים לראות שהאנליסטים של גרטנר חוזים שההוצאה על SASE תגיע עד סוף 2023 ל-9.2 מיליארד דולר, ועד סוף 2025 80% מחברות האנטרפרייז יעברו למודל של SASE. אז אני לא יודעת אם הזכרנו, אבל אנחנו מגייסים, יש לצוות הסקיוריטי שלנו 2 משרות פתוחות, ואתם יכולים לראות שעכשיו זה הזמן, הטיימינג הטוב להצטרף אלינו. אז אנחנו כאן באמת במיטאפ בנושא סקיוריטי, אז בואו נרים לקבוצת הסקיוריטי שלנו. אז קבוצת הסקיוריטי שלנו היא מגינה על הלקוחות של קייטו מפני מתקפות סייבר, והיא עושה את זה באמצעות מחקר עמוק על דאטה של למעלה מ-1,600 לקוחות אנטרפרייז גלובליים. מדובר על מאות טרות של דאטה ביום. וצוות ה-MDR שיציג כאן היום, הם נמצאים בקשר צמוד עם הלקוחות ועוזרים להם להבין את הממצאים תוך כדי החקירות. אז כמו שאתם יכולים להבין, קבוצת הסקיוריטי היא הלב הפועם של קייטו.
והם מגיעים אלינו מהיחידות המובחרות, מהאוניברסיטאות והחברות המובילות באקוסיסטם של הסייבר העולמי. ודבר אחרון לסיום, אנחנו בקייטו מעודדים את האנשים שלנו לשתף מידע ולתרום לקהילה, אם זה במיטאפים שאנחנו מארגנים כאן אין-האוס, או בפודקאסטים או באירועים שמזמינים אותם, כי יש משהו מאוד מיוחד בתעשייה שלנו של שיתוף ידע והפריה הדדית, וזה כיף גדול להיות חלק מהדבר הזה, וזאת הזדמנות טובה להגיד תודה רבה לרעות ולקרן שמנהלות את, את הקהילה, ואנחנו יודעות ויודעים שנדרשת המון זמן ואנרגיה ומחשבה, אז כל הכבוד לכן, ותמשיכו עם זה. זהו, תודה רבה.